מי צריך לנסוע לתאילנד כשאפשר להביא את תאילנד הביתה? מדוזה שלי, הנה אמיתי. צילה טובה, מה אתה עושה את המדע? פתאום בני ברוכין מפחיד. נוריד את טינדר. יש לך חלום, לך אחריו. איפה כל זה היה בהישרדות? שי בשידור, מחר, בערוץ 13. אנחנו גלגדות לחצבני, ואפשר כמובן להביא את חוף הים אליך. ואז תגיד לי. אני צריך לנסוע לתאילנד, כשאפשר להביא את תאילנד הביתה, שלום לך אריה טייב. שלום, אמריקה. הבאתי את הציביליזציה, את האנושות. כן? בתוך הבית. לא, לא, תיזהר, זה יחץ אותך. יש לי ים, יש לי חולות, והכי חשוב ים. לא! השאלה עם גל גדות וכל החברות היפות שלה יגיעו גם לארי איתן בחופשה. אנחנו חושבים פה צוחקים, שבוע הבא הכל משתנה פה, אתה תראה את מני לוי, מה ידע כאן, רותם סלע, וגל גדות משוות כזה, היי, גרל, תשמוע לחפחל. צא מהמים, יאללה, צא מפה, בואי, תיזהר גדולה, הופה. לא, לא. אני הבאתי. קריטאי. ארי, אני מבין, אבל מותר ללכת לים, אפשר. לא, בבידוד, למה לך להתדבק עם אנשים? תראה מה עשית, אני עומד פה בתוך מים. אתה בים? לא, אתה בבית? לא, אני אצלך בבית. לא, זה לא בית. אני רואה פה טלוויזיה. לא, לא, אני מסתכל. אני רואה את החדרים של הילדים. לא, אתה מדמיין, זה פה ים. אבל איך מסבירים את זה לאנשים הנורמליים? זאת אומרת, לאנשים הלא נורמליים. איך מסבירים את זה לאנשים הלא נורמליים? הם לא נורמליים, הם משוגעים. תראה איזה שמש, תראה איזה שזוף אני. יושב פה בקיצר, משתזה, גילה טובה, אבטיח טוב, שימו לב לאבטיח. סליחה, אני הוציא את המדוזה, לא שאתה יודע. הכי חשוב, צלילה טובה, צלילה. לא! מה אני עוד? סמאר אליס! עוד פעם! עשי תיאורות, בוא נראה את הספא. יש פה חוצפה? ברור! בוא נדע לממשלת ישראל, אפשר לעשות סגר, אפשר לבטל את החופשות באילת, כל אחד יכול לנפוש בבית שלו. לא צריך סגר, לא צריך ברר, לא צריך מדינה, לא צריך כלום. לא צריך שום דבר. יש לנו פה, למה צריך מדינה עם המדינה בתוך הבית שלי? באופן עקרוני, אני רוצה שתחכה רגע, אני הולך רגע לרופא, לא בשבילך, בשבילי, ואני אחזור איתו עוד דבר נוסף. הוא חייב כדורים. הבן אדם לא נורמלי, אבל אני הנורמלי. תודה רבה לאדר לוי וגם לארי טייב. ירדן, לך הייתה כאמור תוכנית יו...